הסרטון היום הולך להיות טיפונת טעון. לא יכלתי לשתוק, לא יכלתי. כבר הגיע הזמן שאני אפסיק לשתוק על משהו שמטריף אותי, משהו שמעצבן אותי. ולמה אני כל כך שונאת את מה שקורה לתעשייה שלי? כי בתור בן אדם שחי ונושם ביוטי באמת מהיום שנולדתי, אני חושבת, ומישהי שאוהבת ולומדת ומתעדכנת, זה הבית שלי, זה ביוטי, זה הבית שלי, זה המקום בלב. אני העליתי תמונה לאינסטגרם, אני אשים פה תמונה שתוכלו למצוא גם את התמונה ותוכלו לקרוא מה כתבתי על הפוסט הזה. ודיברתי שם על פרגון בין בנות בתעשייה שלי, ועל זה שכאילו עולם הביוטי תמיד היה אור בשבילי, היה אור בלב, ואני מרגישה שלאט לאט לאט כאילו מחבים לי את האור, וכל בוקר אני צריכה לקום מחדש ולהילחם על להדליק את האור הזה מחדש, כאילו בשביל לא לאבד את זה, את הפשן ואת התשוקה לתחום שאני כל כך אוהבת בגלל תופעה כל כך מגעילה. אני אתחיל באחד הדברים שהכי מעצבנים אותי שאומרים על התעשייה שלי בזמן האחרון. כל הזמן, שוב ושוב, שמדברים על התעשייה, על תעשיית הביוטי, מביאים את קיילי ג'נר בתור מלכת האם, בתור ההשראה של כולנו לאיך תעשיית הביוטי נראה, צריך לראות, על זה שכולנו משווקות מוצרים, על זה שכולנו רוצות להרוויח מיליארדים כמו קיילי ג'נר. ואני רוצה להגיד לכם שלא, זה לא נכון. כשאני הייתי ילדה בת 11 והייתי הולכת לקניון עם 30 דולר מאמא שלי לשבת במק, שמישהו ילמד אותי איך מניחים מסקרה כמו שצריך, או איך עושים איילנר, ומה ההבדל בין איילנר ג'ל לאיילנר נוזלי, ולמה צריך תוכן שפתיים, ואם אני רוצה לתקן גוון של האור, איך אני עושה את זה? זה היה הרבה לפני, לפי דעתי, לפני אפילו שקיילי ג'נר נולדה, אוקיי? תעשיית הביוטי זה לא משהו, זה לא טרנד שנולד עם משפחת קרדשיאן, והוא גם לא ימות עם משפחת קרדשיאן. ונמאס לי שכל הזמן משווים אותי וקולגות לקיילי ג'נר. We are not Kylie Jenner and we do not want to be. ולא כל אחת שיש לה קצת עוקבות ברשת ורוצה להתעסק באיפור, כמוני לצורך העניין, רוצה להיות קיילי ג'נר. לא רוצה להיות קיילי ג'נר. אני הוצאתי ספר כדי להראות, להוכיח, שאיפור זה לא טרנד שקרה בגלל משפחת קרדשיאן. מאה ה-16. איפור, אתם רואים? איפור. היו מלבינים את הפנים כי זה מה שהיה באופנה. קצת רוז' לחיים, אודם בשפתיים, אודם. להשתמש באודם, בשפתון, זה לא טרנד שקיילי ג'נר המציאה. אייליינר, כולם מדברים על זה, אייליינר הוא טרנדי. אייליינר היה טרנד ב-2018. לא חברים. או, רגע, הנה, הגעתי לעוד. עוד אייליינר. היי, הודו, אפילו עד להודו הגענו עם האייליינר. שיווק של מוצרי ביוטי, latest beauty fads of Hollywood stars. תמיד אנשים רוצים לדעת מה הטיפים והסודות בעולמות הביוטי של סלבריטאיות. זה לא משהו חדש. מרילין מונרו, כן? ליפסטיק, רד ליפסטיק. לא סתם קראתי לאודם במותג שלי אדום, קלאסי, בוהק, מרילין. אני כבר דיברתי על זה, לא רוצה להיכנס לזה עוד. טוטוריאלים, מדריכים. אז היום אנחנו עושים את זה דרך יוטיוב או דרך אינסטגרם, כי זה בעצם המדיה שיש לנו היום. אבל זה לא דבר חדש. תראו, בעיתונים היו פעם ספרים שאנשים היו קונות, והיו מקבלות שם ממש טיפים ומדריכים, אני מקווה שאתם מצליחים לראות את זה, על איך להתאפר ומה לעשות ואיך להסתרק ומה הסודות, וזה ממש ממש לא דבר חדש. מה שכן חדש ומה שכן שונה היום, זה שכל אחת שיש לה קצת עוקבים, או לא יודעת, חושבת שהיא יכולה למכור משהו לעוקבים, אני לא יודעת, אני לא רוצה להיכנס לזה, ואני באמת, אני לא רוצה שזה יהפוך למשהו אישי, כי אין לי פה כמובן משהו אישי נגד אף אחד. לכולן יש זכות לנסות להתפרנס, להתקיים, לעשות משהו במה שהיא אוהבת, הכל טוב. אבל נהיה מין קטע שבנות שאין להם שום קשר לעולם הביוטי, פותחות מותגי ביוטי. חושבות שהן מבינות בזה. אני שומעת שוב ושוב שכל אחת באה ומדברת על כמה היא עבדה על פורמולות, כמה היא השקיעה כסף וזמן, ואני לא אומרת, ברור שיש אנשים שעדיין היום מפתחים פורמולות, שמפתחים מוצרים וגוונים משלהם, אבל בואו נגיד את האמת.
רוב האנשים שלא מבינים באיפור או בפורמולות, והם לא חימאים בעצמם, וזה לא תעשייה שכל כך כל כך, איך אני אגיד את זה? זה לא בא להם מבתוך הנשמה. בוא נגיד את האמת. אז הכל טוב, הכל בסדר, את יכולה ללכת לכל מפעל, באמת, בארץ יש 4 או 5 מפעלים שאפשר פשוט ללכת אליהם, ואת לא מפתחת פורמולות משלך, את פשוט שואלת אותם, איזה פורמולות יש לכם למאסקרה, או לככה או ככה, ולוקחים את זה, מדביקים את השם. צריך להבין מה את מוכרת, מה את משווקת, למה זה טוב, למה זה שונה, מה הסיפור של המותג שלך, ששונה מכל מוצר אחר שיש על המדף היום. שוב, אני אומרת, לא כל מוצר חייב להיות מהפכני ושונה, ומאוד קשה, אני חושבת אפילו כבר כמעט בלתי אפשרי, להמציא משהו חדש בעולם הביוטי. את כמעט, אני חושבת, את כל הטרנדים, את כל הסגנונות, את כל הטכניקות כבר די ראינו. תמיד היו אנשים שהם היו מפורסמים, שהם ניסו למנף את ההצלחה שלהם לאיזשהו מותג, בין אם זה הביוטי, אופנה, ביסום וכולי. נגיד, סתם תחשבו, אליזבת טיילר הוציאה פסמים בזמנו, בריטני ספירס הוציאה פסמים, ובאמת אין בזה משהו חדש או מהפכני או שונה, בזה שיש באמת כל כך הרבה דוגמניות או זמרות, גם בארץ וגם בעולם, שמוציאות היום את, מותגי האיפור שלהם. אבל מה ששונה מפעם לבין היום, זה שפעם, אם מישהי מפורסמת הייתה מוציאה מותג איפור או מותג ביוטי משלה, היה לזה סיפור, היה סיבה, היה למה לעשות את זה, למה שדווקא אני בתור דוגמנית הוציא מותג, מה שונה במותג שלי. אני אתן לכם כמה דוגמאות. הדוגמנית העל אימן, היא בעצם הייתה הראשונה שבאה ואמרה, אני הולכת להקים מותג איפור לבנות כאות אור, מכל הגוונים של האור, כי עד אז לא היה, והיא בתור דוגמנית על, כנראה שזיתה שיש כאן חוסר, יש כאן צורך, ויש גם פוטנציאל עסקי. הזמרת ג'סיקה סימפסון הוציאה ליין של מוצרי איפור אכילים. עזבו את זה שבעיניי זה רעיון פחות מוצלח ובאמת המותג שלה לא הצליח, אבל לפחות היא הביאה לכאן משהו שונה, משהו מיוחד, סיבה, סיפור מאחורי המותג שלה. יש כל כך הרבה מאפרים שמוציאים מותגים שבאמת המוצרי איפור מאפיינים את הסגנון שלהם בתור מאפרים, אם זה קליל יותר, כבד יותר, אם הם מאפרי אופנה, מאפרי פקלות. ופה באמת יש reason why, יש לגיטימיות. אני מצטערת אם אתם שומעים רעשי רקע, פשוט יש לי ילדים שנכנסים ויוצאים לי מהחדר, תוך כדי שאני מצלמת את הדבר הזה, כי גם אני, תודה רבה אם אני רואה שמזיזתי את המיקרופון. הנושא הזה הוא כל כך יושב לי על הלב היום בבוקר, שפשוט עם כל הסביבה הייתי חייבת לשבת ולדבר על זה. אבל הפער בין אושיות כמו אימן, כמו ג'וזי מרן, שבאמת הביאו משהו שונה ומהפכני, ומשהו שאני מנסה לעשות עם המותג שלי, שאני, יש לי לפחות איזשהו סיפור מסביב למותג של למה המוצר הזה, אני מנסה להביא ערך מוסף, אני עובדת באמת על הפורמולה, אני עובדת על הגוונים, אני, כי אני לא רוצה שזה יהפוך גם לסרטון ללמה אני או המותג שלי יותר טוב או שווה מי, כי ממש לא הכוונה. אבל אני כל הזמן מנסה לחשוב לעצמי בתור בעלת מותג, איפה אני יכולה לעשות משהו שהוא קצת שונה, שהוא קצת מחדש, או שהוא לפחות מביא את האיכות הכי גבוהה, או את הערך הכי גבוה ללקוחות שלי. ולא רק לקחת מוצר, להדביק את השם שלי עליו, ולשווק אותו כי אני יכולה. ולצערי, אני מרגישה שזה הקו המנחה היום, להמון המון המון באמת דוגמניות וזמרות, שאין להם שום קשר, ושום, אולי יש להם קשר לאיפור, כי הם מתאפרות, כי הם בתעשייה, אבל אין להם את התשוקה. זה לא שהם קמות בבוקר וחיות ונשמות איפור, כמוני וכמוך. את יודעת מה אני מכוונת? את יודעת, כאילו אני מדברת עלייך. כן, אני מדברת עלייך, כי אם את פה, זה אומר שאת חיה ונושמת ביוטי כמוני. רוב הדוגמניות האלה, ביום יום שלהם, הן לא מאופרות. הן לא מאופרות, הן מכירות את עולם האיפור רק בגלל העבודה, רק בימי צילום שמאפר מקצועי מצלם, מאפר אותם ומשם הן לומדות. ובסופו של דבר זה מאוד קל לכל אחת גם בהשקעה מאוד מאוד מינימלית, ושלא ישקרו לכם, זה בהשקעה מאוד מאוד מינימלית, ללכת לאיזה מפעל כאן בנתניה או בבר שבע או בפתח תקווה,
ולקנות מוצר מוכן מוגמר, להביא אריזה מיוחדת או קצת שונה מסין, לדביק את השם שלה על המוצר הזה, והפורמולה בפנים זה בדיוק אותו פורמולה כמו שאר החברות שלה. עכשיו, אני לא אומרת שהמוצרים האלה הם פחות טובים. יכול להיות שהמפעלים האלה מייצרים מוצר טוב. זאת אומרת, רוב הסיכויים שהמוצר הזה נמכר, אז הפורמולה היא טובה. אני לא אומרת שהפורמולה לא טובה. ואני גם לא אומרת שזאת לא דרך טובה להתחיל מותג. אם מישהי באמת באה להתחיל מותג ואין לה גב כלכלי, והיא לא יכולה להשקיע בפיתוח, והיא לא יכולה לעשות דברים בחול, והיא לא, כאילו, באמת, אין לה את האפשרות. אני האחרונה, באמת, בתור פמיניסטית, ואני חושבת שבאמת זכות לכל אישה להרים מותג ולהתפרנס בכבוד ולעשות מה שהיא רוצה, אני האחרונה שתגיד שזה לא בסדר. זה בסדר גמור, כי זכותה להתחיל מותג, וככה אפשר באמת להתחיל מותג. אבל אני רק אומרת, איפה הקצת יצירתיות, הקצת מחשבה מאחורי הקופסה, איך המותג שלי יכול להיות שונה משלך ושלך ושלך? מה שונה בי? מה שונה בסיפור? אני יכולה להגיד לכם שמה שמנחה אותי במותג שלי זה שבתור מישהי שחובבת איפור וחובבת ביוטי, וכל הזמן מדברים על הטרנדים המתחלפים בביוטי, ואני תמיד אומרת, אין דבר כזה טרנד, אין דבר כזה גוון שמתאים לך בגלל צבע העיניים שלך, או גבות, או שפתון שחייב לבוא עם עיניים כאלה. כל הזמן, אם אתם עוקבות אחרי שנים, אתם יודעות שאני אומרת, זה עניין של מה את אוהבת ומתחברת ומה הסגנון שלה. ובגלל זה, המותג שלי, במחשבה שלי, בסיפור של המותג שלי, זה תמיד לחשוב על מוצרים שהם אנטי-טרנד. המותג שלי הוא האנטי-טרנד. אני לא רוצה להוציא ליקוויד ליפסטיק, כי עכשיו זה מה שבאופנה. נגיד, כל הזמן אומרים לי, למה את לא מוציאה תוכם שפתיים שיתאים לאודמים שלך? והתשובה, זה בגלל שאני לא רואה סיבה לעשות משהו רק בגלל שכאילו אני יכולה למכור עוד מוצר נלווה למוצר הזה. למה? כי יש כל כך הרבה תוכמי שפתיים בשוק שהם מספיק טובים, שאני לא רואה איפה אני יכולה לחדש, לגוון, לעשות משהו יותר טוב ממה שקיים. ונכון לכרגע, אני לא מתכננת להוציא אפרונות בגוונים שיתאימו לאודמים שלי, כי אני באמת לא רואה בזה צורך במותג שלי. שוב, מאוד קשה היום, אני לא אומרת, מאוד קשה להמציא את עצמך מחדש, להמציא את הגלגל מחדש, כי בעולם הרווי הזה, בשוק הרווי של האיפור, כבר באמת ראינו הכל. כל המוצרי גבות שאנשים מוציאים עכשיו, זה לא אומר ש... זה עכשיו טרנד גבות, כי גם לפני עשור אנשים איפרו את הגבות שלהם, הם פשוט איפרו אותם בסגנון קצת שונה. קונטור זה באמת דוגמה נהדרת. מאז ומתמיד, אלפי שנים, אנשים עשו הצללות והערות. איפור מקצועי היה משחק של אור וצל תמיד. אבל מה ששינה בעצם את העשור האחרון, זה הרשתות החברתיות שהצליחו, ואני אחת מהם, הצלחנו בעצם ללמד את הקהל הרחב ולהביא את הידע המקצועי מהעולמות שהיה תקוע רק אצל המאפרים ובעלי המקצוע. היום הידע הזה הוא נמצא אצל כולם. בזכות הרשתות החברתיות, בזכות מדריכים ביוטיוב. זה לא שקונטור פתאום הפך לאיזה משהו והמציאו אותו בעשר שנים האחרונות. לא, המותגים התחילו למכור מוצרי קונטור מיועדים לספציפית קונטור, התחילו להשתמש במילה קונטור, כי עד אז הקהל הרחב פשוט לא ידע איך קוראים לזה או לא ידע איך לעשות את זה. ואחרי שהרשת החברתית הנגישה את הידע ואת היכולת לעשות את זה, אז היה סיבה כלכלית לגיטימית למה שמותג גדול כמו לוריאל ואסטי לאודר וכל אלה בעצם ימכרו מוצרים ויקראו לזה מוצר קונטור. בסופו של דבר, אני חושבת שמה שהכי הכי מפריע לי זה הזילות של התחום שלי. תחום שבאמת אני באמת נושמת טוב, הוא התשוקה שלי במשך כל כך הרבה שנים, כאילו התחיל להרים גבה. להרים גבה, עכשיו דיברתי על איפור גבות. Yeah, it's a banana hand cream. כמו שאתם רואים, מאוד קשה לצלם, ואני מצטערת אם המחשבות שלי היו סופר מפוזרות בסרטון הזה, כי באמת הילדים נכנסו ויצאו כמו... דווקא כשאני יושבת לצלם, הם כאילו כמובן חייבים להפריע לי הכי הרבה. אבל כאילו רציתי קצת לדבר על זה, ולהגיד לכם שאני...
משקיעה במותג שלי כרגע ולוקחת צעד אחורה קצת מהיוטיוב, כי אני מרגישה שאני איפשהו, כאילו מכניסים אותי לתוך איזושהי קטגוריה של כוכבות רשת, או נשים עם הרבה עוקבים, שפשוט מוכרים מוצרי איפור, בגלל שהם יכולים, הם יכולים להדביק את השם שלהם על משהו ולמכור אותו. ואני מאוד מפחדת, כאילו, שישימו אותי בתוך המסגרת הזאת, בתוך הקופסה הזאת, שידברו עליי ככה, כי יש כל כך הרבה, ואני לא לבד פה, ואני לא מדברת באמת רק על עצמי, כי באמת יש עוד המון אנשים ברשת שהן מבינות באיפור, שהן טובות באיפור, שהן, יש להן תשוקה לאיפור. Yes, הנה, אמנואל, you like makeup? Yep. Yep. צלו, זה משפחתי. אז אני לא מדברת רק על עצמי. באמת, יש כל כך הרבה נשים שעושות את זה ממקום של תשוקה, ממקום של מה הערך המוסף אני יכולה להביא לעולם עם זה שאני משיקה את המוצר הזה. לצורך העניינים האדמים שלי שנתתי שמות על נשים חזקות כדי שאני אוכל להביא ערך מוסף גם למותג, ערך פמיניסטי גם למותג. הפלטות שלי, המחשבה מאחוריהם, זה באמת שיהיה למישהי, ללקוחה שלי, אני לא אצטרך כל שלושה חודשים להשיק רביעה של צלליות חדשות, אלא פשוט להגיד לה, הנה, זה פלטה אחת לעיניים. מעבר לזה את לא באמת צריכה עוד משהו, או פלטות לפנים, את בהירה או את קאה, או את אוהבת גוונים שהם קרירים או חמימים יותר, את רק צריכה את הפלטת פנים האחת הזאת, את לא צריכה ללכת ולקנות כל יומיים סומן חדש. יס, וואו. אז זהו, אני אחזור לי לסגר, אני אחזור להיות אמא במשרה מלאה, ואנחנו ניפגש בפעם הבאה. Love you guys, sorry שצעקתי קצת היום, אני מצטערת. Bye, Yush.